כשאבא גר בבית אחר, מאת גיא חגי שטראוס. לפני שאבא גר בבית אחר, כל לילה סיפור לי סיפר. פעם אלפיות, פעם אבירים. הבוש המבולבל תמיד מערב סיפורים. הפיות לוחמות, לאבירים שמלות. מצחיק אותי האבא הזה. בכל יום הסיפור משתנה. עכשיו, כשאני בכיתה ב', יונתן בגן, וסגי הפצפון זוכה לו בפעוטון. אבא לא גר איתנו כמו פעם. הוא גר ברמת גן. אבא רחוק שעה נסיעה. אליו ברכבת אני נוסעת, הוא בהתרגשות גדולה. היי, זה כיף לי. אבא שלי הוא פשוט מתנה. הכל התחיל ממש לא מזמן. עוד כשהייתי בגן. חזרתי בהסעה וראיתי. אבא ואמא נראים מוזר. בואי, שבי, אמר לי אבא. ואמא החזיקה את יונתן על ידה. סגי המתוק קפץ בלול בהתלהבות. מתוקים שלי, אמרו שניהם יחד. אבא הולך לגור בבית אחר, אמרה אמא בקול חנוק. אבא הולך לגור בבית אחר, אמר אבא, ומבטו קשה לשכחה. אמרתי, אבא, אל תלך לבית אחר. אני מבטיחה, את החדר תמיד אסדר. שיעורים אכין בזמן, ואהיה האחות מספר 1 בעולם. האהובה שלי, חיבקה אותי אמא. את ילדה נהדרת ואחות מושלמת. אבא עובר לגור בבית אחר, ובכלל לא בגללך. אבא אמר בקולו הסמכותי, אל תדאגי נסיכה. כל לילה לפני השינה סיפור לך אקרא, ובסופי השבוע פיקניק נעשה בגינה. ואותך ואת יונתן אקח כל חג לחופשה. אבא שלי גר בבית אחר. ריח הקפה בבוקר חסר. בטלוויזיה כבר אין שידורי ספורט. ועל הכורסה של אבא, אמא מנמנמת לעת ערב קלות. פתאום הטלפון צלצל. התמונה של הבושי על המסך מתגלה. לינושה יפה, הבטחתי סיפור לספר. תיכנסי למיטה ולהרפתקה החדשה נצא יחד. היום אני יודעת בוודאות. להרבה ילדים יש 2 בתים, 2 חדרי שינה. ובכל אחד קירות ורודים וארונות עם כוכבים. ביום ההולדת אני מקבלת 2 מתנות. ובחנוכה דמי חג פעמיים. כי עם ההורים כמו שלי, אני שמחה פי 2. זה לא כל כך נורא להיות ב2 בתים. עם אבא עושים חיים משוגעים. עם אמא אני מטפרת והולכת למופעים. כל יום הרפתקה מחדש. החלום שלי להיות מדענית או רופאה, ועם הורים כמו שלי זו תהיה משימה קלה. עם אבא תופסת אני אוהבת לשחק, וספרי ההרפתקאות זוללת בלי הכר. והיום יום מיוחד במינו. אני, יונתן וסגי ירדנו עם אבא לאילת. בלילה ישנו באוהל על שפת הים. מחובקים כולנו, אני על הבטן ויונתן וסגי לאבא את הכתפיים מרדימים. היום אני יודעת בלב שלם. זה לא נורא להיות ב2 בתים. יש לי 2 עולמות ויופי של משפחה. ממליצה לכולם הורים גרושים. כי איתם אני עושה חיים משוגעים.